רוצה לברך אותך, ידידי הרב אלי סדן, על מפעל חייך שהוא מפעל חיינו. אני אכן ביקרתי פה לפני שנים רבות, ואז אמרתי לך שביקרתי פה לפני שנים רבות גם כן, בג'בלאות. וההרים והגבעות האלה והוודיות האלה הם נופי מולדתנו. הם כאילו עולים מתוך התנ"ך. לא כאילו, הם עולים מתוך התנ"ך, כל רגב, כל גיא. והם נטועים עמוק בליבנו, אבל הנה, נטעתם כאן עץ ותקעתם יתד, והעץ הזה הצמיח פירות נפלאים. אני אומר את זה כאן יחד עם חבריי, כי היינו עכשיו עם חברי הכנסת, חברת הכנסת, סגנית השר ציפי חוטובלי, ואני מקווה, חבר הכנסת אורן חזן, קרוב לבית, ויהודה גליק, ועם מרים פרץ, ועם ידידי אבי רואה, ועם קובי. בדרך לכאן עברתי בחדר של הנופלים של המכינה, ושם ניתן לי באופן רשמי על ידי אמו של אלירז פרץ ועל ידי שלומית אלמנתו מכתב שהוא כתב לי, שנתגלה היום ב-1996. מכתב מרגש בצורה בלתי רגילה וגם מצביע על גודל האבדה. גודל האבדה, הנה המכתב. תודה, אני לא אקרא אותו כאן, אבל שום דבר לא השתנה, ואמרה שלומית שיש פה מדברי הנצח של עמנו שנאבק על קיומו ועל מקומו. גם זה לא השתנה. ואת זה עשינו תמיד באמצעות שרשרת של גיבורים. ואלה שעומסים על כתפיהם ועומסות על כתפיהן את נפילת חלק מהגיבורים שלנו, ומרים שהיא סמל העמידה נחושה למרות נפילת שני בניה בקרב, היא נותרה זקופה וחזקה, מלאת אמונה בזכותנו על ארצנו ובהבטחת עתידנו. וכאן, על קירות הבית הזה, ישנן מזכרות של גיבורי ישראל, עמנואל מורנו ורועי קליין, ואודי פוגל וצביקה קפלן והדר גולדין ורבים אחרים שמסרו נפשם כדי שאנחנו נחיה פה. הגיבורים הללו אלה מלמדים על טבעו של הנוער שבא בשערי המקום הזה. הם מבינים דבר שנטוע אצלי עמוק בלב. אתה יודע, אתה הזכרת את מרדכי בשושן הבירה. אני אספר לכם משהו. סבי, או יותר נכון, אבי, פרופסור בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, הוא היה היסטוריון גדול של העם היהודי, גדול מאוד. והיה לו, עד סוף ימיו, הוא נפטר בגיל 102. הייתה לו סקרנות של ילד, ראייה חודרת דרך אלפי שנים, אבל סקרנות של ילד. ביום אחד, בחג פורים, ישבנו, אני זוכר את זה, כשבני אבנר היה בן 12, אבי בטח היה בן 94, 95, צעיר פוחז אז. וישבנו וקראנו במגילה, וסבי, ואבי אמר,
סבו של אבנר. הוא אמר, תראה איזה דבר מדהים. באימפריה הענקית הזאת של העולם העתיק פרס, המלך ממנה כמשנה למלך יהודי. ואבנר אומר, בן 12. הוא אומר, מה מיוחד בזה? זה קרה לפחות עוד פעמיים. ואבי שאל אותו, מתי? הוא אמר, יוסף, על זה הייתי יכול לחשוב, והוא הוסיף, וטרוצקי, ילד בן 12. ואני חשבתי, כן, זה קרה בפרס, זה קרה במצרים, זה קרה ברוסיה, וזה נתן ליהודים אתנחתה. אבל זה לא הביא אותם לגאולה. בסוף זה לא הביא אותם לגאולה. ואיום ההכחדה נשאר. אני פה בגלל הסבא שלי. אני פה כי הסבא שלי, שהיה תלמיד ישיבה, ישיבת וולוז'ין, בליטה, הוא עמד בסוף המאה ה-19, יום אחד בתחנת רכבת, יחד עם אחיו הצעיר, יהודה קראו לו, גם הוא תלמיד ישיבה, שני תלמידי ישיבה עומדים על רציף לרכבת, והמון אנטישמי רואה שני תלמידי ישיבה, מסתער עליהם עם עלות וצועק מוות ליהודים. וסבי פונה לאחיו ואומר לו, ברח יהודה, ברח. הוא מתייצב מול המון כדי לעכב אותם, כדי להציל את אחיו. והם מכים בו, הוא מכים בו עד זוב דם. והשאירו אותו למות. וכשהוא שוכב שם, מתבוסס בדמו, ברגעי ההכרה האחרונים שלו, לפני שאיבד את הכרתו, הוא אומר לעצמו, איזו בושה, איזו חרפה שצאצאי המכבים ככה נמצאים חסרי מגן וחסרי ישע, מתבוססים בדמם באפר. והוא נדר לעצמו נדר, והוא אמר, אם אחיה, אם אחיה, אקח את משפחתי ואעלה לארץ ישראל ואבנה כאן עתיד חדש לעם היהודי. אני פה כי הסבא שלי קיים את הבטחתו. אתם פה כי הסבים שלכם, גם הם, גם הם, באו מאותה סיבה. ישראל היא הבית של כל יהודי. ואני רוצה להגיד לכם, זה לא שראשי הציונות חשבו שהאנטישמיות תיעלם אם תוקם מדינה יהודית בארץ ישראל. הם לא חשבו את זה. לא הרצל ולא נורדאו ולא פינסקר ולא אחרים. הם לא חשבו את זה. הם חשבו שהאנטישמיות אולי לא תיעלם. אבל דבר אחד שנעלם מידינו, היכולת להגן על עצמנו, היכולת הזאת תוחזר ליהודים והם יוכלו להגיב ולהגן על עצמם, להשיב מלחמה שערה. זה השינוי הגדול שהתחולל. אנחנו התקבצנו פה בארצנו והחזרנו לעצמנו את יכולת ההגנה העצמית. ויכולת ההגנה העצמית זה לא רק צבא הגנה לישראל, שאתם מהווים ותאהבו שדרה חשובה ביחידות המובחרות שלו, בסגל הפיקוד שלו, בכוחות הלוחמים שבו. היכולת ההגנה העצמית היא לא רק בהגנה הפיזית על עמנו, אלא גם ביכולת להתייצב בפני אומות העולם ולדחות ההתקפות הכוזבות ואת עלילות הדם נגד עמנו. זה דבר קבוע גם כן. ואם מישהו חשב שהאנטישמיות תיעלם אחרי השואה, היא לקחה פסק זמן של כמה עשרות שנים והיא חוזרת במלוא עוצמתה. מה שנדרש ממנהיג בישראל
זה לא רק להגן פיזית, לדאוג שיהיה לנו את היכולות הפיזיות להגן על עצמנו, אלא גם את היכולות המוסריות והיכולת לפעול בזירה העולמית כדי לדחות את ההתקפות על הלגיטימיות של קיומנו. קיומנו בכלל כעם וקיומנו כאן במולדתנו. זאת המשימה הגדולה ביותר שעומדת לפנינו. יש כוחות שמתנכלים. לזכותנו על המקום הזה ועל המקום ההוא שנשקף מכאן. על המקום הזה באלי ועל המקום ההוא תל אביב. בואכה יפו. הם שוללים בעצם את זכות קיומנו בכלל. והבחירות האלה הן בחירות שיכולות להכריע האם נקבל את המנהיגות שתעמוד, או אם נקבל בראש המדינה מי שהתקפלו. התקפלו התקפלות מיידית. יקימו פה חמאסטן שנייה על הגבעות הללו. יאפשרו להסכם בינלאומי שייתן לאיראן נשק גרעיני במטרה מוצהרת להשמיד אותנו. יאפשרו הסכם כזה, נעבור. אני נוסע לארצות הברית לא כדי להתעמת עם נשיא ארצות הברית. אני נוסע כדי לומר את דברה של ישראל, שאגב, זה לא רק דברה של ישראל. מרבים פה, דווקא באזור. מבינים שהסכנה גדולה גם להם. ורבים בארצות הברית מבינים שזו סכנה גדולה גם להם. משום שאיראן שואטת קדימה לתוך ההריסות של המזרח התיכון החדש. היא שואטת. היא כבר השתלטה על 4 בירות. על דמשק, על בירות, על בגדד, ועכשיו על סנה. היא ממלאת כל סדק. היא לופתת אותנו, גם מצפון, בלבנון, וגם מדרום, והקינו בהם היום, בקיץ האחרון, שם בעזה, מנסים לחדש את זה, ועכשיו מנסה לפתוח מולנו חזית שלישית, ברמת הגולן, זו אותה איראן. זו אותה איראן, זה מה שהיא עושה כשאין לה נשק גרעיני. נו, דארו לכם מה היא תעשה כשיהיה לה נשק גרעיני? מה הם יהפכו ליקירי אומות העולם בשעה שהם בולעים אומה אחר אומה? אני חושב אחרת. אני חושב שהסכם שייתן לאיראן את היכולת לפרוץ לנשק גרעיני תוך זמן קצר או תוך כמה שנים מתוך ההסכם, לקבל יכולת ייצור תעשייתית לנשק גרעיני, זה יאיים על עצם קיומנו. הרי זה איננו דבר שאני אומר עכשיו כגחמה לקראת הבחירות. אני נאבק בזה שנים. אני מוביל את המאבק במשך שנים. וזה יקבע את גורלנו. זה וחמאסטן. עכשיו השאלה הפשוטה, מי ימנע את זה? מי ימנע את זה? ציפי? אולי בוז'י? אין מישהו אחר שימנע את זה. זולת הליכוד בהנהגתי. אין. עכשיו השאלה, מי ירכיב את הממשלה? מתוך האמונה שלנו לשמר, לטפח, לבצר, לבנות את המולדת שלנו, את המדינה שלנו, להגן עליה, להגן עליה פיזית, להגן עליה מוסרית, מעל הבמות העולמיות, זו האחריות של הנהגת מדינת ישראל, הנהגת מדינת היהודים. והאחריות הזאת תמיד נובעת מתוך מורשת עמוקה. אתם יודעים זאת. אתם יודעים זאת. הרי אינני קורא את פרשת השבוע כל שבת עם בני. עד גיל 12 אני לימדתי אותו, מגיל 12 הוא התחיל ללמד אותי. בקי גדול. אינני עושה זאת כמחווה, כהצגה. משם אני שואב מהבאר הזאת מים חיים. אין פעם שאני קורא פרשת השבוע או את ההפטרה, שזה לא רלוונטי לרגע הזה. כי אנחנו, בדיוק כפי שאמרת שלומית, אנחנו במאבק הנצחי על קיומו של עם ישראל בארצו. על קיומו של עמנו.
ומאין ישאב השראה, לא מספר הספרים. אז אנחנו עומדים עכשיו בפרשת הדרכים שבה העם בוחר. ואני רוצה להגיד לכם שחובתכם להבטיח שלא יעלה שלטון השמאל, שיהיה כאן שלטון שלנו. לטובת הנצח. למה זה חיוני? אני צריך עוד בקבוק. אפשר לקבל עוד בקבוק? יש עוד בקבוק? בינתיים אני שותה קצת. כן. זה הליכוד. זה השמאל, העבודה, או איך שהם קוראים להם עצמם עכשיו, כן? מלאכת הרכבת הממשלה תוטל על המפלגה שמפלס המים שלה יותר גבוה. לא אני אומר זאת, כך קיבלנו תדרוך ממקורות מוסמכים. לא הגוש יקבע, גודל המפלגה הוא שיקבע. עכשיו, אם מפלס המים הזה יורד, כיוון שזה הולך למפלגות עבירה או למפלגות טובות, שהן שותפות טבעיות שלנו, אין לי ויכוח איתן, להפך. ארצה אותן, בתוך הקואליציה. אבל אם המפלס ירד, במפלגת השמאל, מפלס הקולות יהיה גדול יותר, אזי מלאכת ההרכבה תוטל על השמאל. ותקום ממשלה, אני רוצה להגיד שלא ידע את יוסף, אבל ממשלה שיכולה בנקל פשוט להיכנע לכל אורך הדרך. כי מרכז הכובד שלה הוא לא מרכז הכובד שלנו. כתהום עמוקה מפרידה בינינו. בערכים, בחיבור העמוק למורשת, ביכולת לעמוד בגאון, בגאווה, וגם בחוכמה, אל מול הלחצים העצומים שמופנים כלפינו, ההכרעה זה או הליכוד או השמאל. וזה לא עניין עכשיו של חשבונאות, זה לא עניין של כימונאות, זה עניין אמיתי וקיומי. ואני חשבתי שהנושא הוא מספיק חשוב, שאני אגיד אותו בצורה הברורה והאמיתית והישירה ביותר. אני חושב שיש בתוכנו כוחות גדולים, בתוך העם הזה עצורים כוחות כבירים. כוחות של אמונה, כוחות של עשייה, כוחות של גאוניות. אבל אנחנו צריכים לתת להם את ההנהגה הנכונה, כי אחרת אנחנו יכולים לעמוד בפני שבר גדול. אני פה בשיבת בני דוד. דוד היה מנהיג גדול. הוא איחד את הממלכה, פתח שווקים חדשים, הקים צבא חזק, הדף את ההתקפות מולנו ועלינו. זו משימה ענקית, מורשת ענקית, שאנחנו נדרשים לה כל הזמן. ואני רוצה את אותה רוח, את אותה אמונה שמפעמת בכם, שתצא מכאן למרחב, תביא את הקולות שדרושים כאן להבטיח את נצח ישראל. ההכרעה היא קרובה מאוד. מאוד קרובה, ימים קצרים מאוד. ואני באתי הנה כדי קודם כל להביע תודה בפניכם והערכה על פועלכם, על מה שאתם עושים, על מה שהבוגרים שלכם, הגיבורים כבר עשו, על התרומה שלכם לצבא ההגנה לישראל ולמורשת ישראל, ובעיקר להביע את תקוותי שתעשו את מה שנדרש להבטיח
את המשך ביצורה של מדינת ישראל עם ההנהגה הנכונה. אני מודה לכם, תודה רבה. בעזרת השם, בעזרתכם, נעשה ונצליח. תודה רבה.